מה זה, באנגלית הדבר הזה? בועז, הבנת מה הולך פה? כן, נראה לי. יש לך 5 דקות, זוז! שמעתם את זה? כן, קובי המסריח, די כבר. עוד פעם אתה מפליל אותי, בן חתולה! תראו מי הגיע לפה! זוזו, אני כבר אטפל בו. אני במהר חייב לא מגיע. יום רביעי! שעה שלישית! איפה היית? אמרתי לך כבר, הייתי בברית ברחובות. כיתה י"א, ח' בת, רשומה לך הפרעה, דיברת עם מסע. איפה החתימת הורים? מה? אמרתי לך כבר, זה לא היה אסף, זה היה גלעד. לא! לא חמודי, הפעם התרגיל הזה לא יעבוד. אף אחד לא נוגע בחתול המיצי שלי, כי במדינת ישראל יש שלטון צבאי. לא! בוא'נה, איך ידעת לעשות את זה? פי, אחי, רשמתי לו את זה במבחן, היית צריך לראות איזה קריזה הוא הביא עליי. עוד פעם יצאת ילד כאפות. מי ילד כפו? אדון, התוכנית לא עובדת, והם עברו את כל המכשולים, והם בדרך לכאן. לא, הם יותר חזקים ממה שחשבתי. לא נותרה לי ברירה, אצטרך להשתמש במוצר האחרון. אתה בטוח? רק כל כך הרבה שנים? סמוך עליי. מצליח את זה. אני לא מצליח. לא מצליח, אומר לי טל. מה לא מצליח? אין לנו זמן, אני אומר לך. טל, תעזור במשהו. הלו, שינשי! בשביל מה אתה פה? אני לא מבין! מה, אתה עשית עמודה שלך וזהו, נו! יעקב, זה צריך לעבוד, אני לא מבין. קובי, אני לא יכול, זה לא מה שציפיתי. זה כאילו שהם ידעו שאנחנו באים לפה. לא יעזור לכם. מבין את זה. בוא נעזור שם, הצעות חוזרות לפעול, והם יראו אותנו במסכים שלהם. אני מנסה, אתה מפריע לי, אתה מלחיץ אותי. מה מנסה?
בועז, אתה גדול, הצלחנו! אני לא עשיתי את זה. איך אתה עשית את זה? זה לא אתה עשית את זה. אז מי כן עשה את זה? רק אני, אתה ו... אני עשיתי את זה. אתה? איך אתה עשית את זה? זה בלתי אפשרי. מה הבעיה? חצתי פה. וואו, כנראה שיש כאן מלאך ששומר עלינו. כל הכבוד לכם, הייתם טובים. אין לנו הרבה זמן. אחריי. זהו, זה מלכודת. סוף סוף כולכם פה, 6 שנים אני מחכה לרגע הזה. סוף סוף מחזור י' בידיי. תראה את הפרצוף שלך, נראה מי אתה. נאבק עד לרגע האחרון, את האמת, עכשיו זה כבר לא כל כך משנה. מה? זה היית אתה? זהו. הייתי צריך לדעת שזה היה אתה. זה היה הוא, אני אומר לך. מי ישמע, למה אתה יכול לעשות בכלל משהו? אני? אני לא. אבל הוא כן. הרב יאיר. חסל אותה! אבוטבול, מה לך? אתה היה תוספות קשה, אבוטבול. מה? אז בעצם אתה עזרת לנו כל הזמן הזה? כן, אחי. זה היה ברור שלא נוכל להסתדר בלי מישהו מבפנים. מישהו שמכיר את השטח. בגלל זה יצאנו לגיוס. טוב זה גם טוב, זה לא בשבילך. זה אולי בשבילך, לא. זה. אני אומר לך, זה. שדרות. אני אומר לך, שדרות זה המקום שלך, תזכור. אני אומר לך. אתה לא מכיר, זה. ומאז אני עוזר לכם. להתראות מחר, חבר'ה. 7:20. ואם הרב רפי שואל, לא הייתי פה.